ילדים, היום אנחנו נראה לכם סרטון של צומצומים. עכשיו שחף תראה לכם צומצום אחד. הנה שלגיה, זאת שלגיה, נשים אותה כאן. ועכשיו אני אראה, זה סטיץ', מוד מוד מוד, מאוד חמוד. נשים אותו כאן. אתה הולך לשים. זאת בו. הנה, זאת בו ממפלצת בעם, ממפלצות בעם. זה פינוקיו. פינוקיו, אם יש לו אף ארוך, תחתונים ציבורי. ממש ארוך, ממש. מה? ממש ארוך. מה ממש ארוך? האף שלו. נכון, מה? אבל זה באמת ממש ארוך. זה באמת יותר ארוך מכל האחרים, אבל. נכון. תביא. אותו ביחד, אוכל. זה... זה דמפר. זה דמפר, ארנב. הוא הכי חמוד משלי. זה... זה אולפון הולך להיות לנו את זה בקליפה, קליפה כזאת. זאת ליידי. זאת ליידי, הכלבה. וזה... איך קוראים בו? הם תמיד מתקעים בו. נכון. סיבסטיאן. סיבסטיאן. טוב, מקווים שנהנתם. ביי ביי. אם נהנתם, תלחצו לייק. ואם אתם רוצים שנעשה עוד סרטונים, תאמרו לנו בתגובות ותרשמו לערוץ שלנו. ביי ביי. ביי.